ועכשיו זה מפעל חלוצי ישראלי גרידה. לא להנחלת הלשון העברי, לא להקניית ערכי הציונות. בפעם הראשונה, אקדמיה עברית לביטחון ולהבטחה. לא רק בריגה, בסקווה, במינס ובמולדביה. קצינים בכירים במילואים, יוצאי יחידות עילית, בשיתוף קצינים בכירים לשעבר בקדב, מכשירים מאות אנשי ביטחון רוסים שישמרו על שעי העסקים במדינות חבר העמים מפני כנופיות טרור. חנן אברהם מביא מסמך, הייצור הישראלי החדש במדינות חבר העמים. היי, רובי, שלי, רובי. לאחר שהייה קצרה בחיק המשפחה בווילה המפוארת שלו בהרצליה, חוזר השבוע מירזה דוד אל לטביה. הוא בן 45, קצין במילואים, ומקימי הימ"מ של משמר הגבול. שנתיים עושה מירזה את הדרך הזו לארצות חבר העמים ובחזרה לתל אביב, ללא לאות, הוא כבר סיפור הצלחה של יצוא ישראלי מיוחד לחבל זה של העולם. מרחק ממעל התעופה במלון אקדיה שבהרצליה, ממתין חיים שרביט לפגישה עם שני יהלומנים ישראלים העומדים לצאת למוסקבה. שרביט הוא בן 46, קצין במילואים, יוצא יחידה מובחרת בצה"ל. היום מספק שרביט שירותי אבטחה לאנשי עסקים. כמו מירזה דוד, שרביט בונה את השגשוג הכלכלי של החברה שלו על כך שיותר ויותר אנשי עסקים ישראלים היוצאים לארצות חבר העמים יזדקקו עכשיו לשירותי הגנה והבטחה אישיים בגלל הפשיעה הגואה בארצות האלה. זה מתחיל בשדה התעופה במוסקבה. אם אתה נכנס למוסקבה עם סכום כסף גדול, יימצא מי שיגיע אליך, וכשתצא משדה התעופה המונית תעקוב אחריך, במונית יעקבו אחריך, ואם אתה לא מלווה על ידי אדם מקומי ועל ידי הבטחה מקומית, אתה עלול להיעצר, להירצח, להישדר. התמונות האלה מתעדות רק מקצת ממעשי פשיעה אכזריים שנרשמו מרוסיה בתקופה האחרונה. יותר מ-25,000 איש נרצחו כך. זה האומדן. הרוב המכריע שהנרצחים נעלמים. הגופות נקברות ביערות הסמוכים. גופות האחרים מתגלגלות כך ברחובות. כ-1,000 כנופיות פועלות במוסקבה בלבד, ומדברים על כ-3,000 כנופיות אחרות המשתייכות לכ-150 ארגוני גג של מאפיה וטרור אזרחי ברוסיה כולה. המאפיינים שלנו, בראש ובראשונה, ינסו להגן על אותו איש עסקים. אם התוצאה נכון כאן תהיה מלחמה, וזה מה שהיה בשטח, אז זה יהיה מצב. מלחמה זה קרב יריות. מלחמה זה קרב יריות. תיקח בחשבון חנן, שמה שרץ שם ברחובות זה לא סכינים, זה לא עולרים וסכיני גילה. ברחובות, לצערנו הרב, רצים נשקים. זה נשקים שנגנבו, שנעלמו, שהצבא התפרק, נלקחו, ואין לזה דין ודיין. על גדות אגם בתוך נוף פסטורלי בפרברי ריגה, מקים מירזה דוד את התשובה שלו ושל חבריו לעסקים לגל הפשיעה. הוא מקים אקדמיה עברית לביטחון ולהגנה. אני לא מאמין פחות לייצר מי שמתעסק עם הבעיות הפוליטיות של הממשלה, של ממשלה זו או אחרת, שלטון זו או מפלגה זו או אחרת, בשום פנים ואופן, אין לי שום מעורבות בשום דבר כזה. אני מכשיר בחורים שיכולים להיות לעבוד כבחורים אמינים, טובים, מקצועיים, בחברות אבטחה. כמו במערב, יש חברות אבטחה גם שם. בתוך פחות משנה פתחה האקדמיה הזאת 4 סניפים. במוסקבה, מינסק, מולדביה וריגה. זה לא צבא, לא צבא שלי, ולא צבא של השותף שלי, שהוא בכל מדינה כזו. זה לא צבאות פרטיים. אנחנו מכשירים את האנשים שהם אחר כך כל אחד בא לאימון, מקבל את ההכשרה שלו, יוצא חזרה. זוהי חטיפה ראשונה של מתקן האימונים בריגה. החניכים הלטביים בשלב המתקדם של הקורס. בעוד כשבועיים הם יסיימו את הלימודים ויצאו לאבטח עסקים ובנייני ממשל בארצם. הנעלה עם פלדיום של קיבוץ חולטה, המדים המנומרים של חברת המצייד, החגור של חברת אייט, והנשק של התעשייה הצבאית בישראל. זאת הנישה שאנחנו יכולים בה לכנס ולהגיד למה אנחנו מבינים, יש פה טרור, מבינים בפשע, אנחנו נוכל לתת לכם את ההגנה המקסימלית, כדי שלא תהיו תחת אותו איום.
ואז אנחנו ממליצים 24 שעות שצמוד לך בן אדם, כי גם אתה מגיע בלילה למלון, זה לא בטוח שאותו בן אדם שמסר לך את הרום סרוויס, הוא לא שליח של אחד הכנופיות. עשרות ישראלים, אקס-ביטחוניסטים אחרים, מציפים את הקהילה העסקית בהצעות לשירותי הגנה צמודים במדינות חבר הימים. בעסקת החבילה יש להם גם סוכנים משעבר בקגב. השותף של מירזה דוד בריגה הוא רוסי בשם יניס שטמברג, קצין בצבא הרוסי ואחר כך ממייסדי שירות הביטחון הלטבי. שותף אחר הוא הגנרל מוצ'נוב מהבכירים בקגב. יש גם עובדים שלנו שהם היו אפילו עובדים בכירים שהיום משמשים כשומרי ראש במעמד של אלוף משנה בקגב. החבר'ה האלה רוצים לברוח, רוצים, אם אפשר למחוק את העבר שלהם ולפרנס את המשפחות. דודית רבינה חוקרת את המתרחש בארצות חבר הימים. בדירה קטנה בדרום תל אביב היא מרכזת מידע רב, מרובו גם מפתיע ביותר, על אישים במשרות השלטון בארצות האלה ואחרים הממוקמים מצידו האחר של החוק. את רובן היא פגשה בביקורי הערבים בארצות הימים. אולי עד לפני שנתיים חשבו שהקג"ב אולי יכול לנקות את הרחוב מהמאפיה, הרי שהזמן הזה פשוט עבר. ולכן כל חברת אבטחה, בין אם ישראלית ובין אם אחרת, זרה, שתגיע לרחוב הרוסי, במידה ותרצה להתקיים, בסופו של דבר תצטרך להיפגש עם המאפיה המקומית ולהגיע איתה למודוס ויוונדי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, או שאנחנו נראה ישראלים מחוסלים על ידי מאפיה מקומית, זאת אומרת, הבוץ המקומי, אדם המקומי יהיה מעורב בדם ישראלי, ולא ברור כמה זה נעים או רצוי למדינת ישראל, אם בכלל, או שהם ימצאו איזושהי דרך בעצם להיות מעין קבלנים או קבלני משנה רחוב. המדריכים באקדמיה לביטחון הם ישראלים. 26 רבי סגנים, סגני אלופים. ואלופי משנה. הם מפוזרים במתקני האימונים ועושים את הדרך מארצות חבר העמים לתל אביב ובחזרה. איפה שהגיעו הטובים, נעלמים הרעים. You go to the first group, you start here, and you have to secure the area until we arrive. Okay? האימונים באקדמיה של מירזה דוד כוללים יציאה אל השטח. שילמה של התנאים המעשיים ברחוב הרוסי. האימונים כוללים שימוש מושכל ברכבים, הגנה על אנשי עסקים במכוניותיהם, תנועת שיירה, מילוט תוך כדי תקיפה ועוד פרטים ביטחוניים. לאט לאט מתרחב האימון מתחום הפרט אל מסגרות רחבות יותר, ומתעסקים לא רק בעניינים אזרחיים, אלא גם בהדרכה לגופי שיטור ממוסדים. פה יש סיטואציה ברורה של מלחמת כנופיות. אנחנו מייצאים בסופו של דבר בסיטואציה הרוסית את הידע הביטחוני שאנחנו כל כך גאים בו ואומרים שאנחנו מספר אחד בעולם ומדברים על תואר הנשק וגאים במדים, זה פשוט נופל לביצה של פושעים מצריכים. אנחנו לא הולכים עכשיו להשתמש באותם נשקים משופרים ללכת ולכבוש יעדים. אנחנו הולכים ליצור מצב של הרתעה. וההרתעה בכל מדינה, או החוק מרתיע, או כוח אחר מרתיע. כוח החוק מרתיע. שחיים בארץ? שחיים בארץ, מה אתה מגיע שבוע הבא? בסדר, עצמו לחבר'ה פה, אה? יוס טראדה, מה? האקדמיה מצליחה. לא נרשמו לה עד כה התקלויות עם כנופיות מקומיות. נראה ומאמין שאם יקבלו אנשי העסקים של המערב את ההגנה המספקת, הם יכבשו כלכלית את ארצות חבר העמים. אחרים חושבים שבדרך להצלת ארצות חבר העמים השקיעו הישראלים בבוץ המקומי. זאת אשלה אישה, אה? זאת אשלה אישה. כן, זה בשבילך. זה בשבילך. זה בשבילך.